הקיץ כבר כאן והחופשה שכולנו מחכים לה נמצאת מעבר לפינה. אתרי התיירות ינסו לפתות אתכם בדילים זולים שנמצאים במרחק הקלקת עכבר. יעדים כמו קריטים, רודוס, קוס, ברצלונה, ברלין, בודפסט או בוקרסט נהפכו לסופר נגישים, והיום כאילו באמצעות חברות הלואו-קוסט אנחנו בעצם יכולים להזמין את חופשת הקיץ שלנו במחירים סופר אטרקטיביים. אבל לא תמיד זה פשוט. בין המחשב לחופשה נמצאות האותיות הקטנות שעלולות לעלות לנו ביוקר. רק בשנה האחרונה כמעט 4 מיליון ישראלים עברו בנתב"ג. לרובם זו לא הייתה הטיסה הראשונה. חשוב לשים לב לתנאי הטיסה, מה מותר, מה אסור, מה כלול ומה כדאי שתביאו מהבית. לשים לב לכל הנקודות החשובות שמצוינות בכוכביות, להסתכל על כל הפרטים הקטנים. המכשור הרפואי שנזקק לו דני בן זוגה של נאווה דרש אישור מיוחד, שאם לא הייתה מביאה אותו למטוס, הייתה נאלצת להישאר מחוצה לו. בן זוגי היה צריך להעלות את מכשיר הסיפאפ שלו לטיסה, ודבר שלא נכתב בשום טופס בהזמנת הכרטיס. במקרה גילינו את זה באתר האינטרנט שחייבים להביא אישור להטסת מכשיר רפואי. אז למה כדאי לשים לב? הזמינו טיסה כמה שיותר מוקדם ממועד החופשה. שימו לב מה כלול בכבודה, חלק מהחברות מאפשרות העלאה של מזוודת טרול ותיק קטן למטוס, ויש שמאפשרות רק תיק אחד. הצטיידו באוכל, רוב הטיסות המוזלות לא כוללות מזון, ובצעו צ'קין כבר מהבית כדי לחסוך זמן ולגלות תקלות טרם ההגעה לשדה. כל חברה כללים נפרדים. אם טסתם בחברה מסוימת בכללים מסוג אחד, לא בהכרח שאותם כללים יחולו בחברה אחרת. לבדוק, לבדוק ולבדוק, שלא תהיינה הפתעות. חבל, כי זה יכול לעשות את ההבדל בין טיסת לואו קוסט לטיסת היי קוסט. הסכם שמיים פתוחים הפך את הטיסות כמעט למצרך צריכה בסיסי. אבל כדי להימנע מעוגמת הנפש, תמיד כדאי להיזהר ולא לחכות לרגע האחרון כשאתם כבר בשדה התעופה. מרחק נגיעה מהחופשה שלכם.